שלום חברים וברוכים הבאים לערוץ שלי. יש לי פה פרח סרוג, שני פרחים סרוגים שסרקתי ככה שיהיה לי מחזיק מפתחות, חיברתי אותם ככה ביחד, והיום אני אראה לכם איך לסרוג פרח כזה. פרח כזה מצוין לנצל כל מיני שאריות חוטים שנשארו לכם. אז אני בחרתי בצמר כזה ומסרגה מספר 3.5 ומתחילים עם טבעת הקסם. עין שרשרת ולתוך הטבעת נסרוג 6 חצאי עמודים. 1 2 3 4 5 6 נמשוך את החוט הקצר ו נסגור עם עין שטוחה. אוקיי, עכשיו נלך לעין הבאה ונסרוג עוד פעם עין שטוחה ולאותה עין נלפף חוט על המסרגה, ניכנס בפנים, נמשוך חוט עוד פעם ועוד פעם, כל לאותה עין ונעביר, ניקח חוט, נלפף חוט על המסרגה ונעביר דרך כל העיניים ונסרוג עין ועוד פעם לאותה עין, עין שטוחה. נלך לעין הבאה עוד פעם, נסרוג עין שטוחה, נלפף חוט, ניכנס, נמשוך חוט, נלפף, ניכנס, נמשוך חוט, פעם שלישית, ניקח חוט ונעבור דרך כל העיניים, נסרוג עין ועוד פעם עין שטוחה. ועכשיו תסתכלו מה אני עושה.
ונשאר לנו האחרון, עלי כותרת האחרון. נגזור את החוט. את החוט שנשאר נרבי פה, זה הצד שמאל של הפרח. נגזור גם את החוט השני, והנה קיבלנו פרח קטן וחמוד כזה שאפשר לסרוג משאריות, שאפשר לנצל לכל מטרה שתרצו. תודה על הצפייה ולהתראות בסרטון הבא.